שלום לכם, סטודנטיות וסטודנטים יקרים שלי, שבחרתם למעשה, בתקופה מאתגרת זו, להתחיל את התואר השני, ה-MA באסטרטגיה דיגיטלית ותקשורת שיווקית. כמה אני שמחה לפגוש אתכם בפעם הראשונה, וברור שהפעם הזאת היא רק הראשונה מבין רבות נוספות שעוד תתקיימנה. בכל הדרכים שניתן יהיה להיפגש בהם, ברגע שנוכל להיפגש פיזית, נעשה זאת פיזית, ככל שנאלץ, נעשה זאת גם וירטואלית, אני כאן לרשותכם. בכל מקרה, ב-28 לחודש מתחיל השיעור הראשון שלנו, הייתם מאמינים? ואת השיעור הראשון אנחנו נפתח גם באוריינטציה, שבמסגרתה נכיר אחד את השני, אתם תכירו אותנו, אנחנו נכיר אתכם, נסביר לכם כיצד אתם למעשה אמורים להתנהל כרגע מול מנהלות הסטודנטים, בכל דרך שהיא. הכנו עבורכם תוכנית באמת באמת מרתקת. אני רוצה לומר לכם שהתוכנית הזאת, כפי שאתם בוודאי יודעים רובכם, היא באמת נבנתה ממש עם התעשייה. וככל שיותר ויותר אנשים נחשפים אליה, אני באמת מקבלת תגובות כמה היא באמת מדויקת וסוגרת כמעטפת את הצרכים של אותם אנשים שבאמת מתעניינים בתפר הזה שבין שיווק, ביזנס וטכנולוגיה. אז אני מחכה מאוד מאוד לראות אתכם. אני רוצה לספר לכם גם שאני כבר עברתי על קורות החיים שלכם. יש פה קבוצה מגוונת ומעניינת, אז אני בטוחה שגם הנטוורקינג ביניכם יהיה נהדר, ואנחנו מחכים לכם.